אל תבואו. אל תבואו. וואי, נדחפים לכל מקום. עלוקות? אבל תביאו את החברים שלכם. כן, נכון תמיד יש את החבר הפנוי הזה שאתם אומרים, וואי, מה אני אציע לו וזה, איך אני אעשה את זה, אותו, כן. לא נעים לי וזה, אציע לו צעות, אבל וואלה, מה זה בא לי כבר לשמח אותו וזה. בקיצור, קבלו את הדבר הבא. אחלה מתנה, פסטיבל כולו תמם 2. פסטיבל בסיני ב-16 במרץ של סדנאות מה זה כיפיות. מה זה שוות. שגם לא חייבים להיכנס אליהם, אבל מי שנכנס יכול ליהנות מקרמיקה. מצ'יקונג, מיוגה, מצ'קרה דנסילינג, תעשי את זה, מאכילת צדפים עם אף. לא. אבל... וגם שום פעילות לא קשורה להכירות או שום דבר כזה. לא, ממש פשוט להיות במרחב שהוא מזמין, שהוא מאפשר. וכיף של אנשים כמונו, כן. בסבבה. יהיה גם שמש. וואו. יהיה ים. שמש. יהיה ששבש. יהיה אוכל כשר, וכשר לדתיים ולחילונים, אנחנו רוצים שכולם יבואו, פעמים כולם. ממש. אז יאללה. יאללה, אנחנו בסייר שם, ויש פה לינק בתגובה הראשונה, ובאמת אנחנו ממש ממש מחכים, לא לכם, לחברים שלכם. יאללה, נתראה.